רואים ביחד האח הגדול כל פרק, סבבה? אוקיי. אבל את כל הדמיות שאת לא סובלת, הוא מצדיק והוא אוהב. אז כאילו ויכוחים בבית. כן. האמת שאני לי בעיה עם זה, אבל בגלל... רוב הקהל? רוב הקהל שיר. 7. הוא מהמם, הוא רוצה הסכם המון. אם אני בראש שלך, זה לא פקטור, אז כאילו 10. כל פעם שהוא עושה קקי, נו. הוא לא מנקה את האסלה אחריו. את יודעת שהוא עשה קקי חיים, אוקיי? כמו כל גבר מעבר ישראל. לזה, הוא לא מנקה, אז את עושה את הכביסות, ואת רואה שהתחתון שלו מלוכלך. עם הקקי? כן. אם זו את, זה 3. אם זה אני, זה ההפך, זה השלמה, זה 7. זה מינוס 3. זה 7, לא, בסדר, מה אני אעשה? נטפל בזה, לא יודעת. יש קקי. 3. הוא מושלם והכל, אבל את יודעת שהוא בגד באקסיט שלו, אחרי 3 שנים של זוגיות. וואו. והוא סיפר לך את זה כדי להיות כן איתך. אז מה את אומרת? 2. תקשיבי, אני פשוט הכי טובה במשחק הזה. אני הכי טובה בעולם המשחק. איך כשהיא מנחשת נכון היא לוקחת את הקרדיט, וכשהיא אומרת משפטים היא גם לוקחת את הקרדיט.